נראה סיור של שרשרת של דיונים של מציאת אדם, ובעצם עוברת כאן לאור חוט השני על כל הסוגיות האחרונות, בעצם של המעלית הסבן, כנראה ממון מצד אחד, או כסף וקידוש עם הכסף בידי ממונו, כאשר כאן בתנועת הממונות פה, בעצם הסוגיה, והיא בעצם דיפתחנו בקורסו ש... כמובן כבר ראינו אותה בפרסוק קודמות, בכלל מהמשכנות לכסף קדושים. אז תראו מה פה. כאן רבנן, כתשירי במנה, נתלעה. תשירי במנה, צנן אבא ולאביך, אינה מקודשת. אינה שיקבלו לי מקודשת. כאן האבא מגיעה פה ברשא, שאפילו זה אבא שלה, לא רק אבא שלו, בכל זאת, במקודה של דן אביך, הודיעך, בכל הסבר, שאפילו זה רק החותן, לא האבא, בכל זאת, אם היא אומרת, תתקרב לי, אז מקודה שלה. צורה פה מתלבדת, כאילו, מה פה מציגה את הצליחות בין הפסיכולוגיה שלו. אבא שלה, אבא שלו, וכדומה. מה שהגמרא לא עושה, היא לא שואלת איך זה בכלל עובד. כאילו, איך יכול להיות שאתה נותן קידושין לאלף, ואתה נותן קידושין סליחה לאבא, ואז אומרים לבת. עכשיו, נפגשנו בדבר כזה דף זין, כמובן, זה הדין של ערב. ראשונים פה מניחים, או לפחות רוב הראשונים פה מניחים, שלא מדובר בדין ערב, דין ערב, א' כבר נאמר בדף זין, וכבר הגמרא דנה בזה בהרחבה, ב' זה מוצג שם כחידוש של רבא, לא כאיזה ברייתא, וגם עבדי בן תקבלם לי, שיקבלו לי וכדומה, לא נאמר שם. זה אחד העבודה פה בראשונים, כמו ברובם, שלא מדובר בדין ערב, ולמה אי אפשר להפעיל פה ערב, אז תוספות אומרים מה שהם אומרים, הרמב"ן אומר מה שהוא אומר, ולמעשה הם מניחים שלא מדובר דין ערב, מדובר בדין אחר. ואז כאן השאלה, אז מכוח מה היא תתקדש? על ידי זה שהאבא יקבל. עכשיו, לכאורה לא מדובר פה בשליחות. הרי אם מדובר בשליחות, אז אני לא צריך ברייתא בדף ח' עמוד ב'. זה משנה מפורשת וסוגיה מרכזית. במשך המסכת, זה המשנה הראשונה של הפרק השני, זה בעצם אמירות היסוד של המסכת. האיש מקדש בו ובשלוחו, האישה מתקדשת בה ובשלוחה, ואז כמובן, כמו שואלת, שליחות מנהלן, ושילח ממד שהוא עושה שליח, ושילחה ממד שהיא עושה שליח, וכו'. דהיינו, הברייתא הזאת שמתחבאת בסוף פסיקת כסף, לא באה לכאורה לחדש שליחות, כאשר כאמור, זה משנה מפורשת, וכאן, כפי שאמרתי בעצם קודם, יש פה סוגיה, אפשר לומר, שתי דף, שתיים וחצי דף, שזה בכל מיני מקרים פרטיים ופרטניים בענייני קידושין, כל מיני פרטים, משכון, עבד כנעני, ערב, שומה, שתי בנותייך ושני בניי, אז גם בוא, תתן אבא שלי. אז זה לא הדין של שליחות. ועל פניו די, כמו די ברור פה שלא על זה מדובר, התוספות ריד שהוא שם לב לכך, הוא גם טורח להדגיש שדעתו לא רק שזה לא סביר שזה שליחות, אלא שזה גם לא יועיל. התוספות ריד פה בסוגייתנו, אני טוען כך, פירוש לא מטעם שעשה טעם שליח לקבלה, דאין שליח לקבל פי האישה, ושתאמר לאחר אמור לפלוני וכן קידושי, כדברי שבגיטין. אוקיי, זה דיון שלהם בראשונים, גם בגיטין אף סמך וב, גם אצלנו דף ממה אלף, האם שליח קבלה עושה שליח או לא. יש שם מה לדון, זה אולי ניגע בזה בתחילת הפרק השלישי, זה נידון כמו בהרחבה בתחילת הפרק השני, עמדתו הוא ששליח קבלה אינה עושה שליח נוסף, אז אם אלה לא רק שזה לא סביר שמדובר פה השליחות, אלא גם לא, זה גם בלתי אפשרי, כי במקרה כזה גם השליחות לא תועיל.
בכל מקרה, בין אם זה כאמור גם מסיבות הלכתיות חמורות, וזה כאמור שנוי במחלוקת, באיזה סיבות אחרות, די ברור שעל פניו לא מדובר פה בשליחות. אוקיי, עכשיו אני מתקדם בגמרא. לא פתר את הבעיה, אני יודע, אנחנו נחזור ונזדקק לזה. תנו רבנן, תגשי ומנה, צנעים לגבי סלע אינה מקודשת. אם היה סלע שלה מקודשת. ביי רב ביבי, סלע של שניהם, מהו? תיקו. יש לנו פה מקרה נוסף, שגם כן הגבר בא עם טבעת, והיא אומרת לו, אני לא רוצה את הטבעת, תתנו לגבי סלע, אם תתנו לגבי סלע אינה מקודשת, אם הסלע שלה מקודשת, סלע של שניהם זה תיקו. עכשיו, שוב, מה בדיוק הסיפור פה? אז אופציה אחת תיאורטית, זה יהיה קניין חצר. אנחנו יודעים שחצר מועיל בגט, יודעים שחצר מועיל במתנה, אז אם אלה, חצר יועיל גם בקידושין. אפשר יהיה לתת את הטבעת או את הסלע, את המנה על הסלע, ותהיה מקודש ומדין, כן חצר. זה בעצם אפשר לומר. זה משנה בגיטין, גם דף עין חט. המשנה מתחיל דף עין זין, זו גט אשתו ותוך ביתה ותוך רזה מגורשת. זה המשנה שגט מועיל בחצר, והגמרא שואלת מנהלן, הייתה עומדת בשוד הרבים, וזרקו קרוב לה וכולי, ועל זה נאמר בברייתא, במשנה וכן עם קידושין. אז במסגרת הדיונים על חצר, נאמר על פניו שהוא בקידושין, אז אם אלה, גם כאן אותו הדבר. אלא ששוב פעם, אותה בעיה ששאלנו קודם, חוזר ונאורה. הגמרא פה על פניו, לא בא, היא לא באה לספר לי פה, או לנסח עוד פעם משנות בגיטין. יש לי משנה, יש לי סוגיה בגיטין שעוסקת בקניין חצר בגט, ומשתמע שגם בקידושין זה מועיל, אז כמובן, יש גם כן מן המפורסמות, מה, המשנות האלו, גם הקידושין פרק במשנה א', גם גיטין פרק במשנה א', הם ממש במקורות היסוד, גם של גט וגם של קידושין, ולא סביר כמובן שככה בשלהי סוגיית קניין כסף, זה כנס בדלת האחורית, שנית, זה גם, בדרך כלל לא מדובר על סלע שלה, אלא אני בא אומר, אין, כשגמרא רוצה לגבי או גניבה או גט לבסס לזה שחצר מועיל, זאת אומרת, אין, אלא ידע, גגח, חצב כפה מניין, תמוד נתן בידו מכל מקום, כנה לגבי גנב ובמציע, נהיינו, קניין חצר זה מוכר, יש שפות הידועה, ואין הרבה במה להתלבט. יתרה מזאת, גם הסלע שלהם יהיה פה מאוד מאוד בעייתי, ופה אני מעביר את השוט הדיבור לתוספות. פרש בקונטרס, תחצרה קונה לה. אז תוספות פה אומרים בצדק, שלמרות כמו שאמרתי, רשי מסביר, מדיקי החצר. זה רשי פה, דיבור מתחיל מהסלע שלה, שחצרו שאדם קונה, והרי היא כמו שמקבלתו. אז רשי פה בונה את זה על כאן חצר. מתוספות, לא נהירה. דמקי, מהי בא הסלע של שניהם? פשיט, אינו כאן, מחירות. אינו בכאן חצר, אז מה רב ביבי מתחיל פה להסתפק בחצר של שניהם? יש לנו, יש לפתח את הרמב״ם,
הלכות מחירה, ימצא שם הכל. בגמרא בבטרה יש דיון חזיתי על הדוגמה הזאת. פשידינה קונה, כיוון דו חצר של שני, כדמי פרק המוכר את הספינה. מביאנה היא חצר של שני שותפים, קונים זה מזה, ומוקר המודה בתוך קופתו של לוקח. דהיינו, אם יש לך סל, ארגז, מזוודה, בתוך חצר ה... בתוך חצר ה... לוקח ומוכר, אומרת, אז... אומרת, אם ללוקח יש מזוודה או ארגז או סל בחצר של שניהם, אז הוא קונה... אם לעומת זאת, זה חצר ששניהם מודד על הקרקע, לא. ונראה לפרש. דהחתם, אין תלוי בקניין חצרה. או, עכשיו, לכן, בעצם יש פה, האם מדובר פה בחצר או לא, זה בעצם חוק דרשי תוספות. כאשר, כאמור, יש כמה קשיים לא מבוטלים בהצעה שלנו קניין חצר. א', הקושה החזיתית של תוספות, שזה עומד בניגוד ל... כאילו, הטייקו, וגם כל הדילמה עומד בניגוד לגמרא מפורשת בבטרה. שנית, כאמור, מעבר לכך, בהקשר רחב יותר, עצם חוסר הסבירות שמדברים פה על חצר, כשעצמו אומרת, נקודה מטרידה. עכשיו, להימלט מהקושייה מהקושייה מבבטרה, אז הרמב״ם מביא פה את רש"י, והוא די נדחק, זאת אומרת, הוא... הוא בא וכותב כך. ותמהני וכו', הקושי של התוספות. ויגל תירוץ, דחי כמי ביילן, מיומין, אי דעת להניח את שאלה שם, ורוצה בקידושין, תקבלם לי כאמרת, ואי הוא נמי, הקנוי אקני למקום בחצר. אז הוא מניח פה איזשהו הקנאה סמויה. הננת שקדושין יועילו, אז אנחנו עושים איזה אומדנה שהוא עשה קניין והקניין למקום בחצר. זו לא טענה הזויה, יש מסכת גיטין דברים דומים לזה. אבל שבעצם מניחים, הרמב"ם בכל אופן נאלץ להניח פה איזשהו מנגנון שלם, סמוי מן העין, שהגמרא מסתמכת עליו, כי אחרת התוספות צודקים. ובסופו של דבר הוא משיג שם אחרי שהוא ממשיך לדון ברש"י שם, מסקנתו. זו ידעת רש"י, ולפי דבריו אינה מתקדשת, אלא אם כן קנתה. עכשיו, כאמור, יש פה כמה דחקים משמעותיים. מה בכל זאת מניע את רש"י? אז זה מאוד ברור. אחרת איך היא מקודשת? זאת אומרת, יש לי כל מיני קושיות, יש לי תוספות קושיות. אבל למעשה, אם לא תגיד את זה, איך בכלל יכולה להתקדש? מה הולך פה? איך ניתן לקדש אישה, אם אתה נותן הפרוטה, ואתה לא מסתמך לקיין חצר? אז מה בדיוק אני מסתמך? כאילו, איך, מה הקידושים פה? על היד, על האצבע שאתה לא שם את זה, על בתוך היד שאתה לא נותן את זה, אתה שם על סלע. אז אם זה קיין חצר, בסדר. אין ידי ידע, גגע חצר כפריפה מניים. אם זה לא קיין חצר, אז מה כן? זה מה שמופיע לרש"י. אז בדילת ברירה, הוא נדחק. אבל אין לו... הוא חושב שהאלטרנטיבה האחרת היא גרועה יותר. תאמר בתוספות, כשהסלע שלה סמך דייטה, בשנה שלה לא סמך דייטה. מה זאת אומרת, סמך דייטה? תעשו לי, זה לא קיין חצר, אבל כשהסלע שלה, סמך דייטה, כשהוא שלא סמך דייטה. זה ביטוי סמך דייטה, פגשנו בדף הקודם, בסוף זין עמוד ב', כיוון, תדע בקיר בשום מה, לא סמך דייטה. רק ששמה יש נתינה. אני נותן לה את החפץ, במקרה של הגמרא, נותן איזה ציף ממשי, או אני נותן לה טבעת, ואני אומר, אוקיי, סמך דייטה, אז שמה היא, אני לא צריך סמך דייטה בתור מעשה הנתינה, סמך דייטה רק אומר שהיא מבסוטה עם מה שהיא מקבלת. מה אני נותן? כי במה התקדשה? במשי. סמך דייטה גם לא נותן לה יד. בעצם צריך, מה צריך בקידוש? אני צריך כסף, אני צריך
כסף או חבר שאני מקדש איתו, אני צריך מעבר מיד האיש ליד האישה, ואני צריך הסכמה. אז בגמר בדף זין עמוד ב', מעבר מיד האיש ליד האישה יש, הוא נותן את השיריים, יש על היד שלה. חפץ מקדש, יש לי, המשי. מה אני צריך? סמך דייטה להסכמה. אוקיי, סמך דייטה, זה נותן הסכמה. כאן, הבעיה שזו הסכמה, הוא נותן לחבר כסף טוב. הבעיה פה זה המעבר מידו לידה. איך סמך דייטה יפתור את המעבר הזה מידו לידה? היינו, זה בעצם חיטים מסעורים. הסמך דייטה פותר את בעיית ההסכמה, וזה מקובל עלינו, וזה דף זין עמוד בית. לעומת זאת, פה סמך דייטה צריך להעביר את זה מידו לידיים. אין לה יד, מה יעזור שיש לה דעת? אין לה יד. אז אם היינו קיין חצר, יש לה יד. אם אין קיין חצר, אין לה יד. זו בעצם הבעיה. אז מי שנחלץ פה לעזרה, זה התוספות ריד, והוא פה מת... באמת בא ונותן את הוא בא ונותן פה את ההסבר. לפני שבשבוע לריד, רק שכחתי לציין קודם, בת החצר, במקום שכבר אמרנו, כדאי גם לציין פה את הריטב"א, שהוא גם מחדד את הקושיה של התוספות, כי חוץ אותה גמרא בבת, אז הוא בא פה ומעלה גם שיקול נוסף. פרש רש"י שחצר עושה את אדם קונה לו ולא נהירה. דמי סקילן, אידי קיים בצד הסל הפשיטה, ודלו קיימה, איך היא זכי אלה, דחצר שלה משתמר, רבי אומר בצד שדה, הוא, אוקיי, וכולי, דהיינו, יש לנו פה גם את שאלת המשתמר, לא משתמר, כי מה בכלל הקונסטרציה שחצר פה, או איך זה משתמר בדיני חצר. אז בא הריד, מכוח כל הקושיות האלו, ואומר כך, פרש המורה, דחצרה קונה לה, ואינו נראה, דמיין הקצה לה. אוקיי, עוד קושיה. בכל התורה כולה, חצר זה חצר. סלע, אנחנו לא מדבר כאן על החצר, אלא סלע זה אמור למת, זה משהו סתמי, ובדרך כלל שייך לציבור. אם היה סלע שלה, זה לא בא לפחות זה חצר, אז תגיד, אתם הסלע מקודשת, בחצרה מקודשת. וכמור, כן חצר זה תופעה נפוצה, זה לא איזשהו, הביטוי חצר מופיע בשעס עשרות ומאות פעמים, לגבי כן חצר, לא מדברים על סלעים. אלא הכי פירושו, כשמעתם לגבי סלע משהו בכעס אמרה לו, מהסלע שלה, משמע שבכל לב אמרה לו, הוא כאילו שם בידה דמי, כיוון שנתרצית בכך, ודומה זה לתנאי הוא לכלב. אז לא מדין קניין חצר, זה כאילו שם בידה. ובכולה אני אומר, אם היה סלע ששניהם שואל, אם בדרך כעס אמרה לו, או בכל לב, ובכולם אם אמרה, וכזה שאני לך נראה די מקודשת, זה בכל לב כאמרה לי. הוא אומר, הדילמה, האם זה נאמר בכעס, או לא בכעס. ובעצם מה שהוא טוען, שימו לב, שגם אם הסלע אינו שלה, היא יכולה להיות מקודשת. ההבדל בגמרא זה במיתו של דבר, זה בין סלע שלה לסלע אחר. ההבדל הוא, אם היא אומרת זה בכל לב, או לא בכל לב. תראה לגבי סלע, כאילו אם היא אומרת, שים את זה על הסלע. אז בעצם אומרת, אוף ממני. שים את זה על הסלע, שם אומרת, זה בעצם התנערו. שים בסלע שלי, זה... מחיות מניח, שאם היא מועדת לשים בסלע שלה, אז היא מעוניינת. בסלע ההוא, זה כמו להגיד, הלך תזרוק את זה לים. אבל הוא אומר, אין לכן נמי. אם היא תגיד לו בצורה מאוד נחמדה ואימה, יקירי, אהובי, שים את זה פה על הסלע לידינו, אין לכן נמי. ואם היא תגיד בכעס ובשפה קצת יותר בוטה ממה שאני מרשה עצמי פה, לשים את זה בתור הסלע שלה, אז היא לא מקודשת. הוא אומר, המשתנה הזה ששלה או שלא שלה, הוא לא רלוונטי. זה הכל סימן, האם בכעס או בכל לב. כשאמרה הצמק בסלע משהו בכעס אמרה לו, מהסלע שלה, משהו שבכל לב אמרה לו, כאילו שם בידה, כיוון שנתרצית,
ושואל אם בדרך, אם הסלע, עכשיו מה הספק, סלע של שניהם? השאלה היא, אם סלע של שניהם פסיכולוגית, זה כמו להגיד רד ממני, או סלע של שניהם, זה כמו להגיד, לא, בוא תשאום דבוק אליי, ואני מתרצל לך. זה שאלה שאומדנה, האם היא מנסה כאמור לנפנף אותו, או היא מנסה לקרב אותו. אם בדרך כלל סמרה בכל לב, ובכולה, אני אמרה, בקדש נלכה, נראה לי די מקודש את, בכל לב כאמרה, ובכל מקום שאין מצווה, כאילו שם בידה. אוקיי, עכשיו הוא עוד ממשיך, וכן כשאמרה לו, צאו לפרוני ותגרש בו, כמו שבדוגמה הקודמת, ואב הבי שאין אותו פרוני שם מגורש, ואומרים אתם שליח, זה לא שמע שליח מפי, אלא כיוון שנתינת הבעל, אותו פרוני, הוא בציווי האישה, ובצורה כאילו נתנו בידה דמי. אז הריד בעצם אומר פה שני דברים שהם אחד. הוא בא ואומר, הגמרא פה בכלל בקיין חצר. אפשר כדי שאישה, אם אתה שם את הכסף קידושין, על סלע שלא שאלה. ואני לא צריך בעצם קיין חצר פה. דומה לכך גם במאירי, ואמרה, צמר גבי סלע זה אינה מקודשת, אין זה לקובעת, איני חפצה בהם. אלא שרוב הגאונים מפרשים בסלע שלה, שלא מתורת חצר הוא, מפני שמאחר שהסלע שלה הוא דן הדעת, הוא שבלב שלם היא אומרת כן, שהיא מחזקת עצמה במקובלת בכך. וזהו, ששאלו בשביל שניהם שם ההועיל ויש לו חלק בה, אין זה לקומת, אין היא חפצה בהן. אוקיי, כי זאת אומרת, זה בדיוק דומה להריד. זאת אומרת, גם ההריד, גם המאירי, שניהם מביאים את אותו רעיון, שבכלל הוא תלוי בבעלות, הכל תלוי ברצון. ואז כמובן השאלה, בסדר, אז קיבלנו פה רצון, אני חוזר מה שאני קיבל תוספות, יש לי פה סמך דייטה, איפה יש לי פה יד, איפה יש את המעבר מידו לידה. אז כאן, באמת, ברוך השמש, שהריד לשיטתו, וזה מביא אותנו ישירות לגמרא קריטית במסכת גיטין, דף עין חד. כמו המשנה פותחת של פרק השמי מסכת גיטין, עוסקת בקניין חצר בגט. לאחר מכן, יש משנה נוספת, לגבי דלת אמות. הייתה במשות הרבים, וזרקו לה, קרוב לה מגורשת, קרוב לו אינה מגורשת. מחסה, מחסה מגורשת ולא מגורשת. אם אני קורא את המשנה כפשוטה, מי אמר פה, אפשר לגרש במשות הרבים. לא צריך חצר. אמנם המשנה הקודמת אומרת, היא בתוך ביתה או בתוך חצרה איזה מגורשת, זרקו לה בתוך ביתו, בתוך חצרו אינה מגורשת, אבל יש גם דרך אחרת. אפשר גם לזרוק גט בשוד הרבי. ככה משנה פשט המשנה. והמשנה מוסיפה, וכן עניין קידושי. באה הגמרא ואומרת, היחידה מקרוב לה, היחידה מקרוב לה, אמריו, ארבע עמוד שזה קרוב לה, ארבע עמוד שלו, זהו קרוב לו. אוקיי, okay. עכשיו, הגמרא נותנת פרשנות, מה זה גט בשוד הרבים קרוב לו, קרוב לה, שאלה בתור הדלת עמוד שמי זה נמצא. עכשיו, דלת עמוד זה קניין. אנחנו מכירים את זה מסכת במציא דף יוד, יש המשנה שדלת ארבע עמוד שאדם קונות לו, כל חבר שנמצא בארבע אמות יכול לקנות לאדם, ממילא בעצם התשובה היא זה כן קניין חצר, זה קניין, בוא נגיד קניין חצר מדרבנן, אבל זה קניין חצר, והנה פתרנו את הבעיה. עכשיו, פתרנו ולא פתרנו, קודם כל פתחנו פה בעיה חדשה, איך אפשר לגרש אישה שנשואה מדאורייתא בקניין דרבנן. ארבע עמוד זה קניין דרבנן, זה מפורש שם במציאה,
שרבנן תקנו דרעתי לנצוי אלי. שיצאו מכות ברחוב, אז תקנו שמי שהכי קרוב זה שלו. זה דרבנן, אין לזה ספק. ואז יש פה בעיה, איך אפשר להתגרש מדרבנן. תוסו מעלים פה בעיה חדשה, וקשה, תפר כמה אתה במציע, כמה ביוחד, דקטן של החצר ויש לדלת המאות, וכמה דלת מציע מגט, ועוד קשה, דבעה שאית ליתם, פשוט הרבים לא תקנו, אלא רק בסמטה. קיצור, תוסו יש מקושיות, שבגמרא במציע יש גם יש מחלוקות, האם בכל רשות הרבים, או רק בצורה חלקית, פה כתוב שוד הרבים, במציע כתוב דווקא בסמטה לפי רב אשי, מחירות, המקרים סותרים, ותוצאים התוספות, הטעם בין יכול לשומו, אינה מדהך אליו דווקא שוד הרבים למסמטה. בעברית פשוטה יותר, תוספות באים וטוענים שמציע וגט צריכים ליישר קו, הרעיון הזה שמגורשת בשוד הרבים, זה מתבסס על סוגיה במציע, ואנחנו צריכים, את כל הפרטים לשאר קו, אם במציע זה מוריד רק בתפעים מסוימים, גם בגט. ולמחירות בעצם, עולם הקניינים שבמציע, הוא בעצם הפריזמה, דרכה צריכים לבחון, גם את עולם הקניינים של גט. זה בעצם היינו הך. תוספות לא מתמודדים פה, אם באת דאורייתא דרבנן, הבעיה יותר חמורה, שכל זה חצי צרה. כל זה בשלב הראשון בגמרא. כשבאים ואומרים 400. ממשיכה הגמרא, אבל ביוחד אפילו קוף אמה. גם אם זה 100 אמה, כל עוד היא הכי קרובה. כאילו, אם אני בבית המדרש, ויש ברמפה גט, אם היא לבד, אין אף אחד אחר במדרש, אז זה שלה, אז היא מגורשת. אם יש אנשים אחרים, אז לא. אבל קרוב לה, כל שיוכל לשמוע את הגט, אף אחד לא מפריע לה, אז גם כשזה ברחוב, היא מגורשת. עכשיו, זה כבר עזוי. זה לא... לא רק שזה לא קנייה מדאורייתא, זה גם לא קנייה מדרבנן. מעולם, אבל מעולם לא שמענו שקונים מציאה בקוף אמה, ואם באו ראשונים, עוד איכשהו, ברמב"ן, ברן, ואומרים שדלת אמות זה חצר דרבנן, וארבע אמות של אדם זה מקומו, זה כאילו ההרחבה של הגוף שלך, כל זה בארבע אמות. זה לא נכון בקוף אמה. כשבארבע אמות, בעל המוי, הוא אומר מסכת שבת, כשארבע אמות בהוצאה בשבת, זה כמו ארבע אמות בקניין, זה כאילו מסביב לכל אדם איזשהו שטח טריטוריאלי של ארבע אמות של הרחבה. אם אני עומד פה, גם זה כאילו המשך שלי. אבל לא מהמה. מחירות, אני יכול לדבר על חצר מדרבנן, ואיכשהו לפתור את בעיית הסמכויות, אני יודע להגיד אפקאינו, כמו שרמב"ן אומר, אבל קוף אמה, איך זה מועיל? אז התוספות שם שואלים את השאלה, והם לא יודעים את זה, הם משאירים את זה שאלה פתוחה. והרמב"ן שם אומרת, מזיע קשה מאוד, עד שלא נחה דעתו, אלא בעצם לא נחה דעתו, אפשר לומר, שהוא מרים ידיים. אני צריך להוסיף עוד נקודה אחת, שגם הגמרא עצמה אומרת, הלוכה למייס לא לסמוך על קוף אמה. כי לא דוחה, זה כן אומרת, לא, את לא תביד עובדה. לא לסמוך זה אחד למעשר. כל מה שהרמב"ן, זה קטע מדהים, שבכלל במחור של ראשי הרמב"ן, כותב שם כך, היא כדקה שלי וכולי וכולי. פתאום דמתניתי, משום דמת, וכשת דעת הרבנן מקדש, דיינו אפקיעינו. זאת אומרת, מדוריית אל המורי, בונים אפקיעינו, דארבע עמוד, בכל מקום דבר תלם קונות, ואין צריך לומר, קוף אמה, ותקנת אגונות הייתה להם, על מה תקנת הרבנן היא בגיטין, ומשום לתדידו תקנו בקידושין, כאילו על הדרך, ואז הוא כותב כך, זה מה שתקמתי קודם, ושמה משנתנו הוראת שעה איתה, ומשום שעת הגזרה נשנית.
מה, מה נאמר? המשנה הזאת היא לא למעיז, היא לא הלכה. הוא פשוט בא, הוא בעצם בא את המשנה הזאת, הוא מבטל אותה לחלוטין. הוא בעצם טוען שהמשנה הזאת נאמרה בשביל דור אחד, או כמה דורות שיש משנת השמד. אבל בעצם המשנה הזאת נוהגת אך ורק באותו הוראת שעה. ולמחירות, המשנה הזאת בעצם אפשר לעשות דלית מהמשניות. היא, לא, היא באמת לא נכונה. היא נגד הגיון הלכתי, היא נגד כל המסכת, היא לא נוהגה באף דור, למעט הוראת שעה או שעת השמד. והוא מסתמך פה במובלה, על זה שיש כמה מקומות שהגמרא אומרת, שהמשנה לא זזה ממקומה, ברגע שנכנסת למשנה זה נשאר שם, אבל זה נשאר שם כאיזשהו זיכרון היסטורי. זה באמת אסור, עכשיו, למה הוא אומר, זה דבר, אני אומר, זה תופעה כמעט ייחודית ברמב"ן, הוא אומר, אני מבטא את המשנה. כי אין לי, כי, עכשיו, כי, איך רמב"ן עושה דבר כזה? הוא לא אמר, מצאתי באיזה חפירות ארכיאולוגיות, או מצאתי באיזה ארכיון, שזו הוראת שעה. הוא פשוט בא מכוח תורתו, ועוצמת סמכותו, הוא בעצם ביטל את המשנה על ידי הוקימתא של הוראת שעה. איך הוא יכול לעשות את זה במאה ה-13, אחרי 1,000 שנה שהמשנה נמצאת? התשובה היא אך ורק אחת. הרמב"ן חושב, המשנה הזאת בלתי אפשרית. היא מתנגשת עם כל עיקרון של מסכת גיטין, שצריך נתינה, הדבר הכי בסיסי בגט, נתן בידה. אין לי על הידה, חצרה, דלת אמות הוא הולך שהוא פירגן. אבל ברגע זה קוף אמה, אין שום דרך, מה הוא אומר, אז אני, משה בן נחמן, מבטל את זה? לא, אני בסך הכל עושה פה את החשבונות, אני בסך הכל מציג את הדבר המתבקש, בעצם המשנה הזאת היא נתקלת בקיר ברזל, שיש כל שאר המשניות וכל שאר המסכת. ומה, מה, אין לי ברירה. אני בעצם מבין שהמשנה הזאת עומדת בסתירה לכל מסכת שלמה. וכאשר יש לך משנה בודדת מול מסכת שלמה, אז המשנה צריכה לפנות את מקומה ולא המסכת. זה פחות או יותר, אם אני צריך לשחזר מה עובר לו בראש. בכל מקרה, אפשר לומר פה שהגבל שלו זועק. כאילו, אין... הפתרון הוא כל כך רדיקלי, רק מראה כמה מצוקה היא כל כך קשה. בא אחד ופתר את הבעיה בצורה יפהפייה, אני מוכן לומר, זו אמיתה של תורה. וזה הכוונתי לתוספות ריד. הריד בא ומכוח, הוא פשוט, בעדינות ובשקט, הוא בא ופתר פה את הבעיה מהיסוד. אני קורא את הריד שם בגיטין. כתב ביוחנן אלזל, ואנו קיבלנו מאבותינו, אפילו זרקה לו וחצה לו משטריה וכולי. פירוש שאין דלת עמות קונות אליין גיטין ולא לדבר אחר שגיע לידה הייתי רבי אבא וכולי. פירוש קניין הגט אינו דומה לשאר קניין דאלמה. דקניין דאלמה, אין אדם יכול להקנות לחברו בעל כוחו, והגט אדם הקניין לאשתו בעל כוחה, אם כן, טעם החצר דרבי לרחמנה, לא בעבור קניין הוא, ואין חצר קונה לה בעל כוחה, שרי עצובה בו ואינה חפצה לקנותו, אלא טעם הדרבי שהוא משתמר לדעתה, אם כן, בכל מקום שהוא משתמר לדעתה, היא מגורשת, מה שאין כן בשאר קניינים דאלמה. משהו זה כך, הוא אומר, זה לא מדין קניין. אם זה היה מדין קניין, אין דבר כזה. הוא אומר, גט זה לא קניין. דהיינו, אם אני רוצה לקנות משהו, אני צריך להכניס את זה לרשותו. מה שצריך להכניס לרשות האדם, להיות בתוך הבית, או בידו, אין לי אלא בידו, גגו, חצרו וכולי, וצריך בתוך רשותי. לא בתוך רשותי, אין קניין. הקניין בנוי בדיוק הנקודה הזאת. שאני מכניס לכם איזו רשותי. ממילא מדורייתא זה רק בתוך החצר שלי. מדרבנן, עשו את הדלת אמות, כאילו חצר. אז זאת אומרת, הרחבה של חצר. אז הכל בנוי על כך שבאמת נכנסתי לביתי. עכשיו, קוף אמה אין דרך, הרמב"ן צודק. אין שום דרך לדבר קוף אמה, ככניסה לתוך ביתו. מה כן אפשר לעשות?
משהו, משהו אחר לגמרי. בגט אני צריך להביא תכנים. אני צריך לדאוג שהתכנים יגיעו לידיעתה. זאת אומרת, בעצם, מה שחשוב בגט, זה לא הנייר, היא לא קונה את הנייר. מה שחשוב בגט, זה בעצם התכנים להעביר לשותן. מחירות, זה ספירת דברים. וכתב לספר קריטות, ספר זה ספירת דברים, צריך לדאוג שספירת הדברים הזאת תגיע מהבעל לאישה. ואז אני לא צריך שהיא תשתלט על הנייר. אני צריך שהנייר יהיה נגיש וזמין אליה בלבד. זה מחירות, זה בעצם דין בנגישות, לא דין בשליטה או השתלטות. וכל מה שצריך זה בעצם נגישות. אם זה נגיש אליה, היא מגורשת מדאורייתא. עכשיו, ההוכחה שלו, זה מדין שיש גט בעל כוחה. לא כדור שבעל כוחה כשעצמה. נקודה, אם זה בעל כוחה זה לא קניין. ההנחה שלו היא שאדם לא קונה בעל כוחו. קניין, אני בעל הבית, אני יושב על השיבר, אני מחליט מה נכנס, מה לא נכנס תוך הבית הרשות שלי. ממילא, כי אם זה בעל כוחו, זה לא קניין. זה יכול להיות תכנים כן, אני יכול להגיד למישהו מה שאני חושב, והוא לא צריך, אבל לא הייתה לקנות חפץ מבלי רצון, והעובדה שגט בעל כוחה, והחילוק הזה בין גט לבין לבין קיינים שבעל כוחה, זה מופיע בגמרא בקשיים אחרים, הוא לא המציא את עצם ההבחנה הזאת, הוא מיישם את זה פה, ולדידו כאמור, אין קניין הגט, קניין הגט אינו דומה לשאר קניינים דאלמה, קניין דאלמה וכולי, מה שאין כן בשאר קניינים דאלמה, אוקיי, בשאר קניינים דאלמה צריך להשתלט, בגט לא משתלטים, אלא רק מעבירים את התכנים. שנייה אחת, בשפה של האחרונים, אני לא צריך הכנעה, אני יכול להסתפק במעשה נתינה. ונתן בידה, צריך מעשה נתינה ולא הכנעה. כן. אם צריך רק הכנעה, למה צריך שהאישה תהיה עצמה בלעדית לנגד? גם אם זה קרוב לבעל, בגלל שזה, בחצי משפט ולא לא אחיב את זה כרגע, בגלל שזה לא סתם אינפורמציה. זה מסר שהוא מעביר, זה מסר יותר אישי שהוא מעביר אליה. ולכן זה צריך להיות, לעבור אליה. זה מסר ממנו אליה. זה לא הודעה בעיתון. כאילו, כמו שיש בעיתון, המודעות של הרבנות בעיתון, שכך וכך נרשמו לנישואין, זה לא. זה לא כאילו מודעה רבה לציבור. זה מסר אישי, ואז צריך לבוא ממנו יוצא מתחת ידו ויגיע לתחת ידה. אוקיי, עכשיו, פה כדאי לציין, הקצות בסימן ריש, סעיף קטן ה', במסגרת סוגיה אחרת, הוא מעלה את אותו רעיון, הגמרא אומרת שגט שכתבו איסורי הנאה מגורשת, זה גמרא בגיטין דף חף עמוד א', בגמרא בגיטין דף חף עמוד ב', יוצא בבירור, שבשטר קניין כן צריך בה, צריך בעלות על השטר, לפי הברישים אין בעלות איסורי הנאה. כל מקומי הקצות, למה אפשר לגרש בגט שכתבו איסורי הנאה כשר? הוא שואל את עצמו מה יהיה מקרה דומה בשיטוי מכר, והוא בא ואומר שזה שונה. בגט צריך נתינה לא הקנאה, אז אפשר לעשות נתינה גם באיסורי הנאה. לעומת זאת, הקנאה, אי אפשר, יש לי מקרה קצת יותר מסובך, אני פה קצת פישטתי את המקרה לצורך השיעור הזה, אבל בסופו של דבר הוא בעצם טוען שיש מנגנוני נתינה שמועילים בגט, שלא מועילים במכר, בגלל שבמכר אני צריך להקנות, וכאיסורי הנאה למשל, לא ניתן להקנות איסורי הנאה, לא ניתן להקנות, שור נסכל, מחרו אינו מחור, לא ניתן להקנות איסורי הנאה, אז עם אלה אי אפשר לקנות את השטר. מה שאין כן בגט, לא צריך לקנות, מספיק לתת. אז אני יכול לתת. אותו דבר הוא אומר לגבי גיטו וידו באים כאחת, שגם שמה גיטו וידו באים כאחת, כי יש נתינה. אם אני נותן לאישה, לאישה עם יד הרי, אני נותן לה את הגט, אז זה מסע נתינה. אז לכן היא מגורשת. אבל בקניין זה לא יעזור, כי מה שקנתה אישה קנה בעלה, וחדגדיה זה אף פעם לא יוצא מזה. אז הוא אומר, הפתרון, אני לא צריך הקנאה, אני צריך נתינה, ואז מצאת הנתינה, אישה אוטונומית,
ומחירות צריך בגט נתינה, כמו התוספות רידה זה, הוא בעצם המקור היסודי ביותר לרעיון הזה, וכמו שאני קודם, הוא לוקח גמרא שהרמב"ן לא ידע איך לאכול אותה, הרמב"ן לא, לא איזה פושט, הרמב"ן ממש לא ידע איך לאכול את הגמרא הזאת, והוא נאלץ לבטל אותה, והריד בא, ובעצם אמר, זה הכל בנוי הנתינה, כשכבר שהוא אומר את זה, זה דור הייתה. אני לא צריך עכשיו, אני מתנתק מכל הקושיות של תוספות במציע, שזה לא מתאים, בגלל שבמציע זה הפרטים לא דומים, אז הוא מתנתק מכל הקושיות של תוספות, הוא פותר את הבעיה של דורייתא דרבנן, זה יכול להיות מדורייתא. אין שום מניעה, אם כתוב לתורה ונתן בידיו, והוא מחליט שזה, רבי יוחנן החליט שזה נתינה, אז זה מועיל מדורייתא. אוקיי, עכשיו, זה כבר באמת השאלה, מה קורה בקידושין? הם בקידושין, אנחנו צריכים הקנאה, או מסתפקים גם בקידושין בנתינה. עכשיו כאן בעצם, אולי נוסיף, או לפני כן, שבגט, עובדה שצריך נתינה ולא הקנאה, אז פה אני רוצה לומר שתי הערות. א', אני לא מתכן להקים את כל הנושא הזה כרגע, זה, יש גם ראיות שמשכות בכיוונים אחרים, אני כרגע מציג פה מסלול אחד שוודאי קיים בגט, כתבתי מאמר על זה באלון שבות 148 נדמה לי, מי שרוצה מוזמן לקרוא, או לשלוח לי מייל ומתעצב לחפש את האלון שבות, אני אשמח לשלוח לו. בכל אופן, יש פה באמת, יותר ממה שקריתי כתוב באחרונים וגם שם במאמר. הנקודה יותר חשובה, זה לא תמיד קולות. זה גם יכול להיות חומרות. וניקח דין אחד ידוע מפורסם, תלי גיטך מעל גבי קרקע פסול. אם אני בא, לוקח את הגט, שם על הרצפה, בואי תרימי את זה, או אני שם את זה, אני לא רוצה להשפיל אותה, אני שם את זה על השולחן. וזה לא מועיל. זה חייב להיות מידו לידה, או מעודך השליח. אי אפשר, גט מחייב נתינה. עכשיו, בקניינים זה מועיל. דבר כזה בקניין יועיל. אם אני אגיד, אתה רוצה לקנות את הספר הזה, אני שם אותו על השולחן, בוא תרים את זה. ברור שזה מועיל. אני לא צריך דווקא הושטה אישית, אלא אני משחרר את הקניין שלי, אתה בא ולוקח. או במחירות, בקניין, הלוקח מושך לתוך רשותו. קניין משיכה זה בדיוק מה שקורה תמיד. אני מושך לתוך רשותי. לעומת זאת, בגט, תפילי גיטך מעל גבי קרקע פסול. למה? כי זה חיסרון בנתינה. אותו הסיפור, גט מחובר פסול. כמה ראשים מסבירים, והוא שמח מרחיב את זה במקומו, שזה בעיה בנתינה. למה אי אפשר לקדש במחובר? כי אין נתינה. אני לא יכול להעביר את זה, האדם נמצא של הקרקע, לא הקרקע עובר, מיד, אין אפשר להעביר קרקע מיד ליד, ממילא לא ניתן לגרש בקרקע, ועוד. מחירות זה לא רק קולה, זה גם חומרה, או בבית יותר נכונה, זה מסלול אחר לגמרי, והמסלול הזה הוא שונה מקניינים, לפעמים, זה מסלול יותר אישי, זה מסלול שמעביר תכנים, זה מסלול שבנוי על, בעצם, אני מספר, אני מתנתק ממך, על ידי בעצם סיפור דברים, זה לפעמים מתרגם לחומה לעומת אולם הקניינים, אפילו כולה, זה פשוט עקרונות אחרים. אוקיי, עכשיו, מה שתוספות ריד בעצם טוען, אני חוזר פה לקידושין, כן, אז מה קורה בקידושין? אז קודם כל, יש את המשנה, את הסוגיה שם, את המשנה שם בגיטילה הנחית והסוגיה, וכן עניין קידושין, כתוב שם במשנה וכן קידושין, בגמרא פה, אמר בסר ויוחנן, לגיטין אמרו, ולא דבר אחר, אית ורבי אבא, לרבי אסי, וחיין קידושי, כי רבי יוחנן אומר נגד משנה מפורשת. שענייתם נכתיב ויצא והייתה. אז מה קורה? אז אומרת הגמרא שם, גיטין הכוונה, גיטין וקידושי. לכאורה, מתג מה יוצאת, אם נקבל את הריד, שמדובר בדין דאורייתא, וזה בגלל שגט ושונה מעולם הקניינים, וגט זה כמו ספירת דברים, שרק אני צריך להעביר,
אבל תגמר, ויצא והייתה, זה נכון גם לגבי קידושין. וגם בקידושין אפשר להסתפק במעשה נתינה, ולא צריך בדווקא קניין. ככה לכאורה יוצא מתוך אותה גמרא, וזה מה שתוספות דריד עכשיו בא וטוען. הוא בא ואומר, מה קורה בתנאים על הסלע, או תנאים על הסלע שלה? זה לא קיין חצר. רש"י חיפש להצמיד את זה למנגנון של קניינים. בא הריד ואומר, זה לא צמוד למנגנון הקניינים, זה צמוד למנגנון של מעשה נתינה. וכמו שבמשנה כתוב, שאתם בשוד הרבים, אם קרוב לה, אז גם פה, הסלע שהוא נותן עליו, זה סלע שהיא שומרת, לא סלע שהוא שומר, ואז בא רבי וסלע של שניהם, האם זה מעשה נתינה או לא? האם היא חפצה או לא? לא מדובר בקניינים, אלא מדובר כמו בעצם בנתינה, וכשם, שמסוגל שם בגיטין, ניתן לתת גט שלא ב... שלא בקניין אלא בנתינה, ככה הם קידושין. מחירות, הריד פה, הוא נאמן לשיטתו שם. ככה הוא מסביר שם, אין סיבה שגם פה לא יסביר באותו הדרך, הוא באמת, אחרי שהוא מסביר פה שזה מועיל, ובכולם, אם אמרה, כדי שנלכה, נראה לי די מקודשת, כי בכל לב כמה, בכל מקום שידי בציוויה, כאילו שם בידה. זה לא קניין חצר, זה כאילו שם בידה. בברית של אחרונים, מסע נתינה. כאילו שם בידה דמי, זה בעצם מה מסע נתינה. עכשיו אומר הריד, ונראה לי, דו הדין גם בגט. נו בטח, כי הריד לשיט הדור, הגמר בגיטין לבה אינחד, יש את אותו עיקרון לגבי גיטין, הגמר שומת חיין קידושין, זה כביש דו סדרי. כאילו, בא ללמד, נמצא ללמד. אתה לומד מגט בקוף המה לקידושין, אתה לומד מסלע, תנאו לגבי סלע, מקידושין לגיטין. ומה שנכון פה נכון שם, מה שנכון שם נכון פה, והיינו הך. זה בעצם מה שהריד בעצם טוען, ולדידו, אותו הדבר נכון גם בבעיה הראשונה של הגמרא. אני חוזר לבעיה הראשונה, השאלה, מה זה לתת לאבא שלה? הרי אבא שלה לא יכול, איך אבא שלה מקבל בשבילה? אז תיאורטית, כאמור, אפשר איכשהו לחפש, לדבר על שליחות. הריד מתנגד לזה. נכון שבגמר כתוב, מה כתוב כך? בגמר כתוב, מה שקבלו לי אבי קידוש, אני שמח דעתה עליי הוא, סב עבדין השליחותי. אז אפשר לנסות לטעות בביטוי הזה, עבדין השליחותי, אבל כבר ראינו שהתוספות נתלים בביטוי סמך דייטה. וגם הריד, הוא בא ואומר, זה לא שליחות, וכאמור, הוא לדעתו חושב שגם שליחות קבל לא תועיל פה. אז אם זה לא שליחות, מה זה כן? אז אני חוזר למה שהוא כותב על זה. וכיוון דאמרה לצנאים לאבא לביך, כאילו נתנתם בידה דמי. וביטוי נוסף שהוא אומר אותו דבר. כיוון שתנת הבעל אותו פלוני בציווי האישה או ברצונה, כאילו נתנו בידה דמי. אז פה הוא אומר, כאילו נתנו בידה, ולגבי, תנת לגבי סלע, גם, אתה מתנה לגבי קרקע, כאילו נתנו בידה דמי, כאילו שם בידה דמי. אז הוא בעצם אומר, הפתרון לשתי הגמרות שפתחנו, זה אחת היא. הפתרון היא, שזה מעשה נתינה, כאילו שם בידה, כאילו נתנה לגבי קרקע, כאילו נתן בידה, ונתן נשך כאילו נתן. עכשיו, הוא עצמו, אחר כך מנסה להגדיר, ואני לא אגע בזה כרגע, איפה עובר הקו בין שליחות וכאילו נתן בידה. אבל לדעתו, בוא נאמר את זה כך,
אם אני לא ממנה בן אדם, אם אישה נמצאת פה, ויוק אומרת, שים את זה שמה, יכול להגיד, שים את זה על הרצפה, שים את זה על השולחן, שים את זה אצל אבא שלי. כל עוד האבא הוא כאילו חפצה פה, אז זה כאילו, זה מסע נתינה. אם הוא יהיה גברה, יצטרך לשליח, אם אין מינוי שליחות, זה לא יועיל, בגדול, מרד, הוא טוען שיש מסלול של שליחות, וזה מסלול של ימנה אדם שפועל במקומי, וזה כאילו יותר איזשהו כוח לאדם ואיזשהו גברה. לעומת זאת, כמו שתגיד, שים על סלע, שים על הרצפה, תן הכלב, אני יכול להגיד, גם תן אבא שלי, כי הוא בעצם מהווה שם איזשהו אלנק. ואז זה כמובן מועיל בתור מסע נתינה, הסוגיות של שליחות בפרק השני, כל הכבוד להן, הסוגיות של חצן בגיטין פרק שמיני, אבל הסוגיה הזאת היא סוגיה של מסע נתינה. זו כאמור בעצם הטענה שלו. וכך הסוגיה מסתדר. עכשיו בוא נחזור לתוספות. תוספות שפתחנו, חוקים על רש"י, אומרים שזה לא מדין חצר, ולא נהירה, ונה לפרש, דחת טעם, אין תלוי בקניין חצרה, אלא כשהסלע שלה סמכה דעתה, כשנו שלו לא סמכה דעתה, הוא בא, כשסלע שלה היא סמכה דעתה, מה זה סמכה דעתה? אז כאן אני חוזר לזיין המודבט לדקה אחת. פגש לביטוי הזה סמכה דעתה בזיין המודבט, עכשיו, אמרתי קודם, סמכה דעתה זה הסכמה. זה אפשרי לפרש שם זין מובד ככה, אבל זה בעיותי. נכון, יש שם מחלוקת, אני מזכיר למי שהספיק לשכוח, או לא הגיע, או... בכל מקרה, מה קורה שם? יש מחלוקת אבא ורבי יוסף, עם שירה צריך רישום. אני לוקח ציב של משי, נותן לאישה בתור קידושין, רבי יוסף אומר, צריכים לעשות שומה, בלי זה היא לא מקודשת, לעומת זאת, רבא אומר, לא צריך. אתה נותן לה, תשווה פרוטה, היא מקודשת. הגמרא רוצה להבין במה מדובר, הרי אם הוא הטעה אותה, והוא הבטיח לציב ששווה 1,000, בסוף מדובר שזה חיקוי זול, וזה לא מותג, וזה שווה רק 50, אז ברור שזה קדושי טעות. יש לנו הרבה דוגמאות כאלה פרק השני. כאילו, להגיד, על מנת שאני כהן והוא לוי, על מנת שאני צדיק והוא רשע, אז על מנת שזה שווה 1,000 שקל ושווה 50, אז גם לא מועיל. דהיינו, זה פשיטה שלא מועיל. לעומת זאת, אם משפת רצון, פשיטה שכן מועיל. אז עכשיו, אז אומרת הגמרא, כשזה לא ברור. אז אם זה לא ברור, מה הבעיה? נדבר על המפרע. הוא הבטיח 50, נתן 50, מקודשת. הבטיח 50 ותן 20, לא מקודשת, לא מבארים למפרע. אז אומרים רש"י בתוספות שם את הזין עמוד ב', ופה נגיד, חשוב לנו, אומרים גם תוספות, וגם רש"י, דברי למפרע לא יועיל. למרות שדי פשוט, שבקניינים, במקח וממכר זה יועיל. אבל לא יועיל לברי למפרע, צריכים לדעת בזמן אמת. אנחנו ברגע הקידושין, היא צריכה לדעת. ולבוא ולברר שהוא באמת היה בסדר, זה לא מספיק טוב. למה? כי מה שאני רוצה פה זה לא עסקה. בשביל עסקה, אם אני אבטיח מישהו 200 שקל בשביל השעון, אנחנו כרגע לא יודעים, אנחנו לא יודעים, השעון שווה 150 או 250 או 200, נברר לך מה יעשה. אם ביררנו שזה שווה 200, העסקה התקיימה. אם זה אמת, אם ביררנו שזה לא שווה, שזה שווה יותר, אז העסקה לא התקיימה. זה ברור שבמחר זה יועיל. מה הבעיה בקידושין? הבעיה שאני לא רוצה לקנות משהו תמורת שווי. אני רוצה בעצם ליצור אהבה ואחווה בשלום ורעות בינו לבינה. והקידושין באים בעצם ליצור קירוב דאיתא. כאשר באים ליצור קירוב דאיתא, אז דבר למפרע לא יעזור. כאילו, זה לא יעזור אם יגלו אחר כך שבאמת היה בסדר. זה דורש רצון, נכון, הרצון, זו הסכמה. הסכמה אומר שבעצם הקניין מתקיים על ידי משיכה, הגבעה, כסף, ואני בסך הכל מסכים שזה לא יגזר. זו הסכמה, הרצון הוא הקידושין. הרצון, יוצרים בעצם את הקידושין, ואני שם חדית פה, זה בדיוק הקידושין. או בברית אחרת, זה דומה למה שפגשנו בסוגיות דו ודו זין,
הגביע יכול להיקדש בהנאה. מתוך הנחה שאתה נקדש בהנאה, ואני כרגע לא רוצה לפתוח שוק כלי שלם מהנושא שאני מניח שנדון בשום היומיים, יוצא מתוך שיטות מסוימות, ניתן לקדש בהנאה, לא בכסף. לא שאני אומר שהנאה זה כסף, אלא הנאה מקדשת, למה? כי בעצם מה שאני צריך ליצור קירובי דייטה. קידוש שבנוי על קירובי דייטה, זה בנוי, כמו שגט בנוי על קריטות ונתק וריחוקי דייטה, קידוש שבנוי על קירובי דייטה. עכשיו אני יכול לומר שזה מסלול בלבדי, נכון שיש שני מסלולים, אבל בכל מקרה, אם אני מדבר על מסלול של קירוב הדעת, זה מועיל, אז זה מועיל בהנאה, זה אותו רעיון של חלק מהראשונים דף ה' עמוד ב', שאמירה היא חלק מהותי מהקידושין, וכל הראשונים בדף ה' עמוד ב', אלו שטוענים שאמירה היא חלק מהותי מהקידושין, ולא רק פשוט לגלות מה, מה דעתה או דעתו, מה הרעיון שאמירה זה חלק מהותי מהקידושין? הרעיון בדיוק כזה, שקידושין מקווים ויוצרים קירוב הדעת ביניהם, וזה חלק מהותי מהקידושין. אז באמת, זה תוספות דף זין. תוספות דף זין אומרים, אם היא לא מודעת, כאשר מסכימה, זה לא קידושין. כי כל הרעיון של הכסף זה ליצור קירוב הדעת, אם זה לא ליצור קירוב הדעת, היא לא מקודשת. התגובה למפרע שלא רימו אותה, היא קיבלה את השווי, זה, לא, זה כבר לא יעזור. כי הקידושים בנויים על קירוב הדעת, זה סמכה דייטה. וזה מה שקורה פה בדף ח' עמוד ב'. שמה בזין עמוד ב' זה יוצר חומרה, שבלי מודעות הקידושים לא מתרוממים, בדף ח' עמוד ב' זה יוצר כולה, שלמרות שאין בעלות, וזה לא החצר שלה, בכל זאת היא מקודשת, בגלל שנתינה יוצאת סמכה דייטה. אם מה שאני צריך פה זה כאמור להעביר תכנים, ואני מעביר את התכנים, מה שאני קראתי קודם, להעביר תכנים, את המסרים וכן הלאה, זה בעצם מה שתוספות אומרים, סמכה דייטה. סמכה דייטה יוצר את קירוב הדעת, בשביל זה אני לא צריך מהקנאה, אלא די במעשה נתינה. אוקיי, זה מה שקורה כאן, בסוגריים אני אוסיף, הריטב"א פה הולך למהלך אחר לגמרי, הוא כן מנסה לגייס פה את הרייב לתמונה, ואז יש לו מהלך אחר לגמרי, שיותר קשור באמת לדף זין עמוד א', אבל אם עשו את הדבר בצד, יש פה לא מעט ראשונים, שטוענים שבעצם אפשר לקדש אישה בלי קניין חצר, ובלי לתת לה יד שלה, אלא לתת במקום שהיא מעוניינת שזה יגיע לשם. כאמור, זה המאירי, זה הריד, זה התוספות, היינו חבורה מחובדת למדי של ראשונים, רש"י כנראה מתנגד לזה, ולכן מתעקש על חצר, כאמור המאירי מביא שתי דעות בנושא, אני חוזר למאירי שנייה אחת, ופשוט גדולי הרבנים, זה רש"י, הטעם שחצר קונה לה, כך תבוא הגדולי המפרשים, ומכאן, הוא מביא פה על זה, דילגתי על שואה או שתיים, הוא מביא פה ציטוט מהרייבד, גדולי המפרשים במאירי תמיד זה הרייבד, כך תבוא הגדולי המפרשים, ומכאן נראה שהם נמשכים בסדר של הטעם גדולי הרבנים. אז המאירי מדייק מתוך הציטוט שמביא מהרייבד, שגם הרייבד מסכים עם רש"י, ומכל מקום יש לשאול את כל הקושיות שכבר שאלנו, ולכן הוא בא ואומר, אלא שרוב הגאונים מפרשים, מה שכבר ציטטתי, כמו התוספות ריד, ואז הוא אומר, מכל מקום, הם מתרצים, הכוונה, הרייבד, שאין שם מקחים דומים קידושי אישה, דיינו שזה קניין, אבל קניין שונה, שיש דברים הרבה שאתה צריך למשל קניינים, שאין צריכים קידושי אישה, כגון משיכה והגבה בדומיהם, ששם מקחים, הוא לגופו של דבר, הוא קנוי, צורך לחשוב יותר מן האישה, אני אומר ככה, גם הרייבד יגיד לך, יש כל מיני הבדלים במסגרת, גם הקניינים, מקניין אישה לקניין שדה, ולכן גם לפי הרייבד יהיו פערים בין אישה לבין שדה. אבל בוא נגיד את זה אחרת, כל הפערים הללו הם בדיוק, היא הנותנת. וכל הפערים האלו, אל תגיד שזה הבדל בקניין, תגיד פשוט שזה מעשה נתינה.
אוקיי, עכשיו בואו נעבור דקה, או יותר מדקה, לרמב״ם. הרמב״ם פה פוסק את הסוגיה שלנו בסוף פרק ד', המקדש את האישה בכסף או בשטר, אינו צריך שתן הקידושין לתוך ידה, אלא כיוון שרצתה לזרוק לה קידושיה, וזרקן בין לתוך ידה, בין לתוך חיקה, או לתוך חצרה, או לתוך שדה של איזה מקודשת. מצלצל מאוד מאוד מאוד, כמו המשנה בגיטין עין זין. ידה, חצרה, חיקה, זה ממש מטבעות לשון ששאובים שם מהמשנה בגיטין על חצר. הייתה אומרת, רשות הבאה, צריך שייתן לתוך ידה או לתוך חיקה. הייתה אומרת, רשות ששניהם, זה רק קידושי מידתה, והגיעו לידה או לחיקה, הרי זה מקודשת קידושי ספק. אפילו אמרה לו, אנחנו קידושים על מקום זה, אותו מקום ששניהם, הרי לקידושי ספק, כעומדים ברשות הרבים, או ברשות שלו ששניהם, בזרק לקידושי, הקרוב לו אינה מקודשת, קרוב לה אריזה מקודשת, מחצה על מחצה, או ספק קרוב לה, ספק קרוב לה, איזה ספק, כיצד, זה הסוגיה בגיטין עין חד. אז קודם כל, הרמב״ם, דבר אחד ברור עושה פה, הוא ממש יוצא על רצף אחד, קידוש עין חד עמוד בית, גיטין עין חד. מה שציטטתי לכם לפני כן, מסגרת הריד, שהריד, שאני הנחתי פה, אני טענתי, שהריד בקידוש נחת, הוא לשיטתו בגיטין הנחת, דהיינו שצריכים את שתי הסוגיות לראות כמתכתבות אחת עם השנייה, ברמב״ם זה ודאי ככה. כי הרמב״ם פה שיבץ, בהלכה חף א' את קידוש נחת עמוד ב', בהלכה חף ב' את גיטין הנחת עמוד ב'. אז הוא ראה פה בעצם איזשהו... רצף של שתי הסוגיות, וזה סביר. עכשיו נבוא שני אחד לנושא הכלים שלו, ונמה קורה שם. ומגיד משנה, הייתה משות ששניהם זרק לקידושין, זה לא נתבאר שם ין גירושין, אבל יצא לרבינו מבעיה שיפר כמה דקידושין, הוא כבר עסקה בפרק זה, אז כלומר, מי שאומר פה שהרמב״ם לומד מקידושין לגירושין, ולמרות שבגמרא זה כתובה כאלה בקידושין ולא כאלה בגירושין, ניתן ללמוד אחד לשני, בדיוק כמו שתוספות ריד אמר, שניתן ללמוד על הסוגיה בגיטין מסוגייתנו, הוא כבר עסקה בפרק זה, ואוקיי, וכולי. אבל עכשיו הוא ממשיך. ביי אוף ביבי סלע של שניהם, תיקו הוא פירושה, שאף בי שמקחו ממקה אין חצר של שניהם קונה, הגמר בבטה שתוסו ציטטו, בקידושין יש לחוש, שם היה משאיר לזכותו, כיוון שכבר זכה, אז זה דומה לרמב"ן פה, אבל האמת היא, שתשובה פשוטה יותר, אתה צודק, זה שונה, בבטרה שונה, מקידושין, מהסיבות שהריד והתוספות אמרו, ברמב״ם זה מסתדר היטב, ונראה, אוקיי, עכשיו, כי עכשיו הוא ממשיך, נגבי הלכה חבית, נגבר בפרק הזורק, עין חט, בקשר קידושין לגירושין, ובכל גירושין יתבאר דעת רבינו, ומה שישבו הרבינו כאן הוא בגירושין, רשות של שניהם רשות הרבים, פני שהם מוקשים מהן מחירה, כאילו קראת הספינה, והקשו שם במקומות, בגיית למקח וממקח, אז המגיד מישהו פה הוא קצת רגל פה רגל שם, חלק מהזמן הוא טוען שגט שונה מקידושין, חלק מהזמן הוא טוען שצריך להשוות, סליחה, קצת טוען שגט וקידושין דומים למקח וממקח, חלק מהזמן הוא טוען שהם לא דומים, למעשה הוא נטייתו שמגיד מישהו שהם כן דומים, דהיינו יותר כמו שרשי, אבל דווקא
כל הצורך שלו פה לנווט, הוא התפתל ברמב״ם, דווקא על פניו מושך את הרמב״ם גם כן לכיוון אלו שמחלקים. ובכסף משנה, לכאורה נראה מדברי רבינו, תתוך יצא מקודש ואינה משתמרת ואינה עומד בצידה, אף רעניין מתנה כתב, דוחתה שאינה משתמרת בין שעומד בצד חצרו, אפשר דקידושין עדיפי ממתנה. יותר נראה לומר שקיצר פה בסוף שכתב שם. אז הכסף משנה גם כן מתלבט. האם הרמב״ם פה הוא בסך הכל חושב שדיני גיטין וקידושין דומים למחר, או שהם שונים. הוא נוטה לחשוב שהם זהים, אבל גם כן, גם מגיד משנה, מה שהם מזהים ברמב״ם מצביע על הבחנה. הם מנסים קצת לתייך את זה. הוא שמח פה, מה שהוא כתב שם וכולי, אבל הפער יותר פשוט, אם אתה מזהה הבדלים, אז הרמב״ם באמת חושב שיש פערים, כפי שכבר ראינו ברישויים אחרים. אוקיי, עכשיו, נעשה קצת לראות את זה בפריסה קצת יותר רחבה. השאלה הזאת, וכאן מרת, מה קרה? השאלה הזאת, אם נעשה נתינה בקידושין לעומת, אז חיים בקידושין, אפשר להסתכל על מעשה נתינה, ביחס בין זה לבין גט, אז זה בעצם מחייב טיפול כפול. ברמה אחת, יש כמה וכמה גמרות שעוסקות ביחס בין גיטין לקידושין. אחת החשובות שבהן פה, בדף הבא, בדף ת' עמוד א'. יש גמר פה, יש גמר בדף עמוד ד', יש כמה גמרות שכן אומרים ויצתה ואיתה, לא אומרים ויצתה ואיתה, מתי אומרים ויצתה ואיתה, זה ודאי קשור בקשר הדוק לכל מה שאני מדבר עליו היום. אני פחות נכנס לזה כאמור לשמר את זה לשירים היומיים והמשך לימוד הרציף. אבל ברגע כל, מי שרוצה כאמור מוזמן לקרוא את אותו מאמר, שם כן עשיתי את העבודה הזאת, אבל יש בסופו של דבר, בוש, יש קשר אם אתה באופן כללי רואה את הגט וקידושין באותו עולם או לא, ואם אתה אומר ויצתה ואיתה, או אתה לא אומר ויצתה ואיתה, למשל, בגמר דף עמדה, יש שם, אתה שם אגיד דוקה בצהרי היום, בין רבי יוחנן ריש לקיש, אם אומרים יצתה ואיתה, את סבך ריש לקיש ככוכיה ויצתה ואיתה, ולקה מן דאשגח בה. אז זה ודאי קשור. המסלול השני, זה כרגע נשים בצד את הפריסה הרחבה ביותר של קידושין וגיטין, נעשה בצורה יותר נקודתית, לזהות מה קורה בקידושין, באותן נפקמינות מובהקות, של מעשה נטילה בגט. כלומר, אותם באמת, אותם יראי לקמוס של גיטין, שזה מעשה נטינה ולא, ולא קניין, מה קורה בקידושין. וכן, דוגמה אחת זה מחובר. דוגמה אחת זה מחובר. בגמרא בגיטין יש משנה, ויש סוגיה שלמה על מחובר, וכאילו זה, בוא נגיד, כשהאמבה מביא בתחילת יחוד גירושין, עשרה דברים שפוסלים בגט מדאורייתא, זה אחד מהם. זה כאילו, בוא נגיד, זה אם לא בחמישה פותחת, בעשירייה פותחת, שיחוד גיטין, שמחובר או פסול. בקידושין יש שתיקה. אין פה בקידושין התייחסות לכל השאלה הזאת לגבי מחובר. בראשונים הדיון נפתח. תוס ודווי עמוד א', אומרים, בני בקרחון מקרקעות שאינן מוציאות, אפילו אחי מכניסות פירוש, אתה יכול לקדש אישה בקרקע, ואינן מתגרשת בקרקע. אוקיי, אז את הקושיה, תוס את שואלים את זה בתור הנחה, בתור אקסיומה לקושיה. האקסיומה היא שמקדשים בקרקע, ואז יש שם קושיה, מלכי בבא דווי. הם פורטים את הקושיה. אבל האקסיומה נשארת נכונה, כי פשיט על התוספות שניתן לקדש בקרקע. וזה הם לא מפקפקים. לעומת זאת, בתוספות הראש שמה, זה כבר זמירות אחרות.
ויש לומר, דשמה אין אישה נקנית בקרקע. ואפילו אם תמצא יום הדין נקנית, יש לומר וכו'. אז הראש כבר הרבה פחות ברור, לא? הנושא הזה עולה לדיון ב... ככה, הספר איתור אומר בצורה פשוטה שלא מקדשים בקרקע. כחייך למקשה, והיה ליציאה לגבי לשמה, החינמי לעניין תלוש, כמו פרקמה דגיטין, דמקשים וכמחובה, עסקים מדידי בקידוש, אינו קטני. אז הוא מביא, הוא תמצע נחרץ, ויש לו הוכחה די טובה מקיטין דפתת, שמחובר לא מועיל בקידושין, הרשב"א דן הזה בדף ב' ובכמה תשובות, ואז הרשב"א מציע מה שמאוד מתבקש, שיש הבדל מקידושי שטר לקידושי כסף. קידושי שטר בהקשר הזה דומים לגט, ולא ניתן לקדש בשטר מחובר, וזה כאמור יש הוכחה די חזקה מגמר בגיטין באמת. לעומת זאת, בכסף אפשר במחובר. עכשיו, היות שהודעתי בראש בדף מקורות שאני אצמצם קשה כסף היום, אז לכן אני כרגע שם את זה באמת, החילוק שלו, וגם הרן מדבר, זה מאוד סביר, מאוד מתבקש, דהיינו שבכסף אפשר לקדש מחובר ולא בשטר, זה סביר למדי. תוך כדי הדיון, משתמע שלא הבין את האיתור ככה. על מקש מחובה לקרקע אינה מחודשת, וכן כתב הבא לאיתור, תמקשין הוויה ליציאה מצא מחובה אף הוויה במחובר לא, אלא דקה שלי, אבל זה מקושיה מקדשי כסף, והוא נותן איזה תירוץ נקודתי, ויש לומר דעתם לא יצריך וכולי, אינה מנראה דתן הקרקע מקדשי בתורת כסף מקודשת, וזה פרקם מתקים בשטר אירוסין, וזה עיקר. לא כך, עכשיו, הוא מביא את האיתור, מקשה לאיתור מקדושי כסף, בסוף נותן תירוץ נקודתי, ואחר כך מציע חלק מכסף ושטר. לא כך ברור לי, האם הוא מציע את זה הדעת עצמו, והוא באמת חושב שהאיתור חושב שגם קדושי כסף פסולים בשטר, או שהוא אומר את זה גם לתרץ את האיתור. בכל כך, מי שיסתכל באיתור בפנים, אין מנדט לומר את זה מעבר קדושי שטר, כמה שהם מתרשם. הייתו כותב איזה מסגרת דיוק, הייתו בקידושין, הוא יחסית מסודר, בכסף מנהלן, בשטר מנהלן, בים מנהלן. ואת הדין הזה שמחובר, מביא תחת בשטר מנהלן. אז אני לא בטוח שהייתו מתכוון לקדושי כסף. מאוד יכול להיות שהוא מתכוון לקדושי שטר. אבל, בתוספת ראש, מה שקראתי קודם, שמענו על כסף, חד וחלק, הדיון שם זה על כסף, וגם במאירי. המאירי שם ב... אין לי זמן לי, עמוד 45 במהדורה הזאת. לא, זין עמוד ב'. וכן נחקו הרבה רבנים, במקדש בקרקע, עם קידושיו כלום עם לאו. מהם שכתבו בהנחה פשוטה, שקידושיו קידושין, רואים לקנה לה בקניין, רואים לקרקע, מדי פרובינץ החולקים, לומר שאינה סומך קנות עצמה, בדעתי נוטה לזה, וכו'. והפי שמקום הכל נאמר, ייקח על האישה, קודשו וכיחה כיחה על הכסף, וכן שיש לה כיש הוויה ליציאה, אז אומר, דורשים כיחה כיחה על כסף, ויש לה כיש הוויה ליציאה, וכו'. מכל מקום, הוא לחוש לדברי הרבנים, ואף גדולי הדום, ואם ראיה שמקודש מקטעים בתוספת, שמסכת הזו כבש באשרה, שוב פעם, הוא מביא ראיה מברית הקידושי כסף, וזה הוכחה כנגד השיטה שהוא חולק. השיטה החולקת, הוא חושב לנכון, מביא ראיה מברית הקידושי כסף. אז השיטה החולקת חושבת שגם קידושי כסף לא מועיל, ו...
ומכל מקום יש דוחים ואין זה אוקיי וכולי, ומכל מקום יש מפקפקים, בסוף, ומתוך בלבולים אלו ראוי להחמיר. אז בסופו של דבר, הוא כנראה מדבר גם בקרישי כסף, כמו גם ברוזה כך, אז יש, לפחות בראשונים, היו כאלה שאלו את השאלה הזאת לגבי קידושי, גם לגבי קידושי, גם לגבי קידושי כסף, הפסול מחובר, אם כי צריך לומר, דעת רוב הראשונים, שקידושי כסף מחובר כשרים. זו דוגמה אחת, עכשיו דוגמה שנייה, זה שאלת איסורי הנאה. כמו כך, הגמרא בגיטין אומרת, שהמגרה גט שכתבו איסורי הנאה כשר. זה גמרא בגיטין דף כ' עמוד א', ועכשיו, זה כמו שחוק בלבן, שגט שכתבו איסורי הנאה כשר. יש מחוקת באחרונים, בין רב חיים לקצות, הקצות טען שלא ניתן לקנות איסורי הנאה, ואם גט שכתבו באיסורי הנאה מגורשת, פירושו של דבר שבגט יש נתינה ולא קניין. רב חיים חלק לזה, רב חיים טען שהפוך. היות שזה אקסיומטי שבגט צריך נתינה, צריך קניין, אז כנראה שניתן לקנות איסורי הנאה. בסופו של דבר, עמדת הקצות הרבה יותר משכנעת, והיא גם נתמכת מסוגיות במציע דפתת, כל הסוגיות שחצר שם, דפיוד עמוד בית, כל הסוגיות שבמציע הרבה יותר תומכת בגשתו של הקצות, שבאמת היכולת, גשת לא ישראל נעה כשר, כי זה מעשה נתינה. מה לבי קידושים? האם שטר קידושים ישראל נעה כשר? אז קידושי כסף, אנחנו יודעים את התשובה. התשובה היא שזה פסול, זה משנה דף נ"ו עמוד ב', אבל זה לא עוזר לנו. כי משנה דף נ"ו עמוד ב', אפשר להסביר את הפשטות, זה לא שווה כלום, זה לא פרוטה. אם זה איסורי הנאה, זה לא פרוטה, ויש שם ויכוח גדול בראשונים שם, איך לבית הסוגיה שם, אבל בסופו של דבר, איסורי הנאה זה גם לא כסף, אז לכן אי אפשר לדון על זה. השאלה, מה לגבי קידושי שטר באיסורי הנאה? בבבלי זה לא נידון, בירושלמי זה נידון. ופשט הירושלמי משתמע, שדת הירושלמי היא אינה מקודשת. דמי חירוש, יש חילוק בין גט לקידושין. זה פה אצלנו ב... עכשיו, יש פה בעיה של גרסאות, הגרסאות פה לא מ-100% מתוקנות, אבל בוא נגיד זה כך, כתבו איסורי הנאה, מעשה בפני רב, מה הרי זה מגורשת, רבי אלעזר אינה מגורשת, רבי אלעזר אמר בזירה, הבין לי רבנן פליגין, מה הדמר אינה מקודשת, אינה מגורשת, ומה הדמר מקודשת, מגורשת, תנו, יהיו כאלו שבאו ואמרו שצריך ליישר קו בין גיטין לקידושין, אם בקידושין זה פסול, אם בגט זה פסול, גם בקידושין זה פסול, אם בגט זה כשר, גם בקידושין זה כשר, ולאחר מכן, יש דעות שונות, שוב, אני לא רוצה כרגע להיכנס פה ניתוח מפורט, זה חשוב יותר לגיטין דווחף, בסופו של דבר, יוצא, משתמע בירושלמי, שהוא חושב שגט, שטר קדישין שכתבו ישראל נעד דאורייתא פסול, ישראל נעד רבן כשר, הרשב"א בתשובה מתלבט, הרשב"א לפחות כך הוא מצב עם בירושלמי. תראינו, אם בירושלמי משתמע שזה היינו הך, הרשב"א לפחות מניח שיש הבדל בין גיטין לקידושין, ובקידושין כתבו ישראל נעד כן, צריך לדעת אם נכתבו שטרי קדושים בישראל נעה מקודשת, ונראה לי דמקודשת, תקמן בגט, ואז מביא את הירושלמי פה. מכל מקום, פרשות, דלא יתמר בייסורים דרבנן, נקטין כבתי, מכל מקום, אפילו אם תמצילום, דגמרן פי, גמרת בני מערבה,
וכסבר בגמרא דלא שנה ישרנא דרבנן ולא שנה בדאורייתא מגורשת, אפילו אחי בקידוש אינו כך. אז הוא, הוא מתלבט פה, מירושלים והבבלי מסכימים, לא מסכימים, הוא ודאי פתוח הצעה שיש חילוק. עכשיו, אם הם מסכימים, אז לפחות יש פה מאן דאמר אחד, שבקידושין יש, שגם בקידושין ניתן לגרש בישרנא, דהיינו מעשה נתינה. וכן, אני בעצם מסתפק באמירה הזאת. אם אתה אומר שבקידושי שטר, אתה, אם אתה אומר שבקידושי שטר, אין צומת, צריך קניין, אז פשיטה שבקידושי כסף צריך קניין. אם אתה אומר שבקידושי שטר, אפשר לגרש בישרנא, דהיינו שמסתפקים מעשה נתינה, יש עדיין מקום לדון כשי כסף. אז אני לא יכול הרבה להוציא מפה, אני יכול להוציא מפה שמאן דאמר שקידושי שטר טעונים קניין, בוודאי שקידושי כסף טעונים קניין. אבל כמו ייתכן שקידושי שטר לא וקידושי כסף כן. אוקיי, וזה מביא אותנו פה לנפקמין הרבה יותר מפורשת ואולי מרת... ואולי חזיתית, אלא שהיא לא נידונה בגמרא. וזו השאלה שתליגי תכן לגבי קרקע. כמו בגמרא בגיטין, בגט זה פשוט, תליגי תכן לגבי קרקע שוב פעם, זה גם הופיע ברמב"ם שם בתור חלק מעשרה דברים שהם עיקר הדין. לעומת זאת, בקידושין הדבר הזה לא נידון, וכאן זה הביא אותנו לאחרונים. זה כמה דיונים, ואני בכוונה לפני בדף מקורות שלא להסתבך מדי, אז אני פה אצטט קצת בדף מקורות, קצת מחוץ לדף מקורות. שולחן ערוך, סימן למד, צריך שתן הקידושין תוך ידה, כיוון שרצתה לזרוק לקידושי וזרקה מתוך ידה, תוך חיקה, אוקיי, זה מה שראינו ברמב״ם, והיינו, השולחן ערוך מדבר לאיפה צריך לזרוק. ואם צריך נתינה מיד ליד, זה הוא לא מדבר. כותב בבית שמואל על זה. ואמר, תהי קידושייך, מעל גבי קרקע, כתב בתשובות רש"ח, סימן קנ"ב, דבי ספי קידושין. אוקיי, אז הוא מבוא דעה שזה ספק. אני קופץ לפתחי תשובה, ועיין בריטב, אז בואו נעבור לבר היטב, זה סעיף קטן ח', הרש"ח כתב, עם סלע קרוב דבר מותר, נתן כסף בקרקע, נתן משם מילה מקודשת כלל, תשובות ומעריל, ולרשדם חלק אבן העזר סימן חב ד' והרנ"ח חלק א' סימן פ' ד' והראש בתשובתו סימן חב ב', פסקו דבי מקודשת גמורה. ומרי בן לב כתב, שאין בידו להכריע ממקודשת גמורה או ספק מקודשת, ומרש"ח כתב דבי ספק מקודשת, קיצור, יש פה כל מיני אחרונים מוקדמים שאחד אומר ודאי מקודשת, אחד אומר ודאי אינה מקודשת, אחד אומר הספק מקודשת. בתחילת תשובה בסימן חב זין, סעיף קטן גימל, ומה שכתב, אם אמר לתי קידושי, מהגבי קרק בספק קידושין, היה בספר המקנה בקודס האחרון, שדעתו דעי ודאי קידושין, והביא תשובות מהרש"ח ותשובות מהארי בן לב, כתבו דין, דין זה כמו מחובר לקרקע, ובספר גט מקושר העריך הרבה בדין זה, ודתו קידושי כסף מקד שלח, קידושי שטר יש להסתפק. אוקיי, ועוד ועוד. בקיצור מרד, אפשר לסכם את זה במשפט אחד פשוט, זה דיון באחרונים, כאשר יש את כל שלוש הדעות, ודאי מקודשת, ודאי אינה מקודשת, ספק, ספק מספק את הדינה כנראה, אבל בני חירות, אז יש פה בעצם ויכוח, אם אני צריך מעשה נתינה בקידוש, האם בקידוש צריך מעשה נתינה, או שלא צריך. וזה ממש על מה שדיברנו. עכשיו כן, אני רוצה רק נקודה אחת לחדד. ייתכן מאוד שיש שני מסלולים. האישה היא המקנה, צריך דעת מקנה. רש"י ביבמות, הוא לא מציג את זה כדעת מקנה, הוא מציג את זה שהתורה ביקשה דעתה, והיא יצתה והייתה מדעתה משמע. אתה כבר כתבת בקידוש עם דעת מקנה,
אז מה זה מידת המשמע? או אם תרצו, אם הוא כתב את דברות קודם, אז בסדר, אז למה בקידוש פתאום שינית? יש פה איזה מתח ברשי, רשי בעצם מציג פה שתי אופציות להבין את הצורך בדעת בקידושין. כולנו זוכים את דף בית עמוד בית, זה נכון שבקידושין מידת האין בעל כוחה לא, קידושין צריכים דעת האישה. אבל השאלה, מדוע צריך את דעת האישה? עכשיו, שוב פעם, אנחנו נדפה בזה, הדיון הכי חזיתי זה דף תת עמוד א', במסגרת קידושי שטר, ונדבר על זה בנדר בשבוע הבא במסגרת קידושי שטר. אבל אני שוב פעם כובש את נבואתי, כי זה שייך לסוגיית שטר, ואני לא נכנס לשם. אבל בגמרא גם בגמרא, זה עולה שם די מפורש בגמרא. ושוב, רש"י פה, לפחות גם בקידושי כסף, הוא מדבר על שני, הוא בעצם מציע שתי הצעות שונות, מה זה צורך בדעת בקידושין? זה דעת מקנה, או זה הסכמה להיות נשואה? לאו דווקא דעת, עכשיו זה לא, בכלל אותו הדעת. הנה, למשל, וזה פה אנחנו מגיעים עכשיו לתז ולבית יוסף, הבית יוסף בא ואומר, בוא ניקח כבר במציע. מה אמרת כבר במציע? שאם אני זורק לך מתן לחצר, אני בא, אני רוצה להביא לך פרחים לשבת. אני בא, דופק בדלת, אתה לא נמצא בבית, אתה לא פותח, אני כישראלי טוב, פותח את הדלת בכל זאת, נכנס למטבח שלך, שם את הפרחים על השולחן. עכשיו, מה עשיתי? נתתי לך מתנה, דת אחרת מקנה, בחצר משתמרת, אבל אתה לא כרגע, לא כרגע לדעתך, או נגיד, זה חצר שלא משתמרת לדעתו. בא, אומר הבית יוסף, עכשיו אומר פאפה במציע, דף י' עמוד ב', שזה מועיל. אומר הבית יוסף, אם זה מועיל בקידוש, אם זה מועיל במתנה, מועיל גם בקידושים. דהיינו, אני הולך אחרי יחוד קנייני. בא תז ואומר, לאו דווקא, צריך מעשה נתינה. אם צריך מעשה נתינה, אולי מעשה נתינה בקידושין, דושים את דעתה. בגט לא, בגט בעל כוחה, כי בגט זה דינמיקה אחרת. אבל בקידושין, מעשה נתינה דורש את דעתה. במחירות, הבית יוסף מחפש לו דעת מקנה. עכשיו, בדעת מקנה, מה הרעיון שדעת אחרת מקנה? אז הרעיון בגדול זה שניתן לנתק בין החלות ובין המעשה. אני יכול לומר, המייס הוא א', אבל הוא אומר, רובן יכול להקנות לשימון. למרות ששימון יהיה זוכה, רובן עושה את הפעולה. זה, בקניינים זה מנגנון מוכר. אני כאילו מזכה אותך. האם זה יכול להיות דבר אישי? לא. כאילו, אם אני רוצה להביא את הבעלות על החפץ, אז אתה חושב, יש לו כל מיני, יש זוכין, יש מקביע מציע לחברו, יש כל מיני מנגנונים שאני יכול, כל מיני מנגנונים שאני יכול לעשות פעולה קניינית עבור השני. אבל אם זה פעולה אישית, למה דווקא? אני לא רוצה כרגע לגלוש את זה, אבל האם יש זכייה בגט? זה בלגן גדול מאוד בפוסקים. בכלל לא ברור שככל שצריך דיון אישי, ככל שצריך פעולה אישית, אז לאו דווקא, וזה בעצם מה שאני טוען, בעצם אני טוען שבקידושין יש מסלול אישי ומסלול קנייני. המסלול האישי מעשה נתינה כמו בגט, המסלול הקנייני זה דברים אחרים. עכשיו, רש"י בקידושין מדבר דת מקנה, ואז הבית יוסף צודק, רש"י ביבמות מדבר, לא דת מקנה, דת האישה, שרוצה להתקרב לבעלה. ואז אני לא יכול לומר לקידושין. אז שוב פעם, הנתינה לפעמים זה כול, לפעמים זה חומר. לפי כן דיברנו על בעלות, השם מדבר על דעת. אבל זאת השאלה, אם צריך דעת קניין, או דעת פשוט להיות נשואה. אם צריך דעת להיות נשואה, אז בעצם מה שנאמר פלוס מינוס, זה שבעצם, מאחור לתז הבית יוסף, זה שתי הדעות ברש"י. עכשיו אני חוזר לפסוק. רש"י ובמות, באיזה פסוק מדייק? הוא מדייק מהפסוק, יצא והייתה. ואז הפסוק כי ייקח, דת מקנה, מעשה קניין, הקנאה, כיחה כיחה משדה עפרון וכולי. לעומת זאת,
הפסוק השני, הסבא הייתה, זה מחדש לי את מסלול הקידושין האישיים, זה נותן את ה... זה מכניס לי הרבה יותר קרוב לגט, מקיש הוויה ליציאה, ככל שמקישים הוויה ליציאה, אם מקיש הוויה ליציאה, אז אני מסתפק במעשה נתינה, ומחייב מעשה נתינה, ואז לגבי הדעת, אני לא קשור לדעת מקנה, כן קשור על הדעת שהיא מסכימה להיות אשתו, וזה ה... מה שרשי כותב שם. טוב, כאמור, הסוגיה הזאת עולה פה נקודה סופר יסודית בכל עולם הקידושין, אבל יש כך יסודית, היא גם שולחת הרבה מאוד, יש לה כאמור מאוד הרבה מאוד כבישי רוחב, והרבה סוגיות אחרות, וצריך להשלים את זה בשאר הסוגיות, דף ת', דף ז', דף ה' וכו', ואידך זה יגמור.